איתנו שלום בן משה, שהוא ראש העיריית, ראש העין, שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, ואיך החלטת על הצעד הזה, שהוא קצת עושה שיימינג במרכאות או שלא במרכאות לכל מיני כיתות? קודם כל, הטבלה הזו שאת רואה עכשיו, היא כבר השתפרה. מאז שפרסמנו את הטבלה הזאת, המצב השתפר. כלומר, ה-X'ים האלה שאת רואה, שאלה כיתות שלא התחסנו, המצב כבר השתפר. רוצה לומר שכשאתה משקף את הדברים, כל זה שיש נחת, אתה מגייס את האנשים. זה מדהים. יש לנו יותר מעורבות. אז הרעיון היה לפרסם את זה כדי לגרום לתמרץ בני נוער ואת ההורים שללכת להתחסן, ללחוץ עליהם להתחסן. נכון, וזה עבד טוב מאוד. היום אני אתן לך דוגמה. יש לנו בית ספר תיכון, בגין, יש בו קרוב ל-1,500 תלמידים, חוץ מכיתה אחת, יש לו 42 כיתות, חוץ מכיתה אחת, כולם מגיעים ללימודים, כי כולם מחוסנים מעל הצורך. אז תגיד, למה בעצם, ואני מניחה שכבר הרבה ראשי עיר ראו את הטבלה הזו שאתה מפרסם, למה לא עושים את זה עוד ראשי עיר כדי לגרום ללחץ החיובי הזה? א', אני מקווה שכן. ב', אני מבין שיש פה איזו רגישות מסוימת של לחצים של הורים, של בעלי הורים, של מורים וכדומה. אני חושב שהלחצים האלה, דרך אגב, הם רק הועילו לעניין. הכניס אותם עכשיו לפעילות, זה נתן להם כרגע להבין שכולם מעורבים, וגם הילדים משפיעים על התלמידים, על ההורים שלהם. הילדים לוחצים. כן, אתה אומר... הילדים לוחצים על ההורים. אתה אומר, אתה קורא לחבריך, ראשי הערים, להתבונן ולקחת דוגמה ממך ולפרסם גם טבלאות, כי בסופו של דבר זה הופך את השכבות לירוקות. נכון מאוד. את יודעת, אני שמעתי את בייטן הקודם שריין שני תלמידים. זה מדהים איך הם דיברו. הם דיברו בדיוק מה שצריך להיות, שהם קוראים לחברים שלהם להתחסן, והם יודעים שחלק מההורים, בסך הכל השיח הזה שמתנהל הוא רק לטובה. כי בסוף כולם מבינים שרק החיסונים זה הדבר הנכון ביותר. לגמרי. טוב, בוא נראה רגע את הטבלה הזאת שוב. היא הייתה ברובה אדומה. בוא ניקח לדוגמה את חטיבת היובל, שאני רואה שם ממש, ממש טיפה ירוק. איך זה השתנה למשל? כי יש שם שתי שכבות, שכבת את כמעט כולה, ושכבה אחת בכלל כולה אדומה. זה השתפר שם? אני, הנתון של השיפור עדיין לא נמצא לי, אבל הדיווח שקיבלתי כבר אתמול, שכל בתי הספר, המצב הזה השתפר בצורה משמעותית, ובגין זה הכי בולט. בגין זה כיתות מיוד עד יוד ב', יש 1,500 תלמידים, וחוץ מכיתה אחת מתוך 42, כולם מחוסנים וכולם מגיעים ללימודים. אגב, לטובת שרת החינוך, שחששה כל כך מחרם חברתי, וואלה, זה לא חייב להיות חרם, זה יכול להיות לחץ חיובי, שגם עוזר חינוכית וגם עוזר בריאותית, אין בזה שום פסול. זה לא שפרסמתם רשימת שמות גם. אני מסכים איתך לחלוטין. בהחלט פעולה חיובית וטובה, והיא הוכיחה את עצמה. אוקיי, מעולה, טוב לשמוע. שלום בן משה, תשלח לנו בסוף היום את הטבלה המעודכנת. בסדר גמור, תודה לך וכל טוב.